שאלה לוהטה, חלק שני. This LibriVox recording is in the public domain. Read by Omri Lerner, Jerusalem. שאלה לוהטה, חלק שני. מאמר מתוך אסופת מסות ומאמרים מאת אליעזר בן יהודה. הן אמנם לא בראשונה היא לעמנו להיות בגולה. גם המזמור הזה, כי אבדה כל תקווה לנו, לא בראשונה היא לעמנו לשומעו. בהיות ישראל בבבל, גם אז קראו רבים, אשר ארץ גלותם מצאה חן ביניהם, לאמור, יבשו עצמותינו, אבדה תקוותינו, נגזרנו לנו. יחזקאל למד זין יוד א'. אך נביאי אל כישעיהו השני ויחזקאל, ברוחם האדיר ובעוז אהבתם לעמם ולארצם, קראו וכל חוצב להבות אש. עוד תחיינה העצמות האלה, עוד ישוב ישראל ויפרח כחבצלת. וינחמו את עמם, ויחזקו את תקוותם, ויראו לנו את עתידותם, ויולידו בקרבם תשוקה עזה לשוב ולהיאחז בארצם. ובדבריהם הבוערים העירו בלב כורש מלך פרס לתת צו, מי אשר אדוני אלוהיו עמו ויעל. ואנשי רוח כחגי, זכריה, מלאכי, זרובבל, צדוק הכהן, עזרא ונחמיה, התעוררו גם המה לכל דבריהם לפעול ולעשות לטובת עמם. העת לכם עתה לשבת בבתיכם ספונים והבית הזה חרב? קראו לעמם. ודבריהם לא שבו ריקם, לא על צחיח סלע זרעו זריהם, כי אהבת הארץ תבער בלב עמנו. אך הפיחו בה, והייתה לשלהבת יה. אך גם לנו עתה נביאים סופרים, המגידים לעמנו פשעו, המתיימרים גם המה באהבת עמם. ומה ינבאו ועל מה יישאו מסעם? מה תעשה ספרותנו ובמה תשתעשה? צורות רבות לבשה ופשטה ספרותנו התקופית מאז נולדה ועד היום. ותשנה את טעמה ותחליף את מראיה עשרת מונים. עת הייתה לה להספרות, אשר אך במרומי הפרנס ישבה, ההר חמדו להם האלוהים, ותעד מחלצות המליצה והשיר, ויזלו בשמיה לאף כל קורא. אך עד מהרה ראתה, כי כולנו בני תמותה, היושבים לרגלי ההר, לא נזיד לעלות לראשו, ומעט מעט נרחק מעליו. ותשפיל ספרותנו, ותרד מן ההר. ותת במטה הקסם אשר בידה, ותהפוכנה מחלצותיה פעם אחת, ותראה לעיני קוראיה, והנה אותה סלמת החוכמה והמדע. אך גם בגדי האלה לא מצאו חן בעיני הקוראים, ותסירם גם אותה מעליה, ותיקח חרב בידה, ותצא ותערוך מלחמה את הקבלה והחסידות, את מנהגים קלי הערך, את המלבושים והפאות הארוכים יותר מדי, וכו' וכו'. כל אלה חלפו עברו למו בספרותנו, מבלי השאיר אחריהם רושם גדול בחיי עמנו. לשווא תתהלה לספרות, כי היא שינתה את פני היהדות, כי בכוחה ובזרוע עוזה עלתה היהדות מעלות מספר במעלות ההשכלה. כי בארצות המערב, כן גם בארץ רוסיה, לא פעלה הספרות מאומה בחיי העם. ומדוע? במה נופלת ספרותנו מספרות כל עם ועם העושות נפלאות? לדאבון נפשנו, עלינו להודות כי קוצר העיניים אשר לספרותנו, הוא עשה כל אלה. מאז ועד עתה הלכו תמיד החיים לפני הספרות, ויעבירוה. ואך בריחוק החיים ממנה רב, רק אז התאמצה הספרות גם היא לרדוף אחריהם ולהשיגם.
זאת הייתה תכונת ספרותנו מאז, וזאת תכונתה גם במשך הזמן האחרון. קצרת עיניים היא, ואינה רואה את הנולד. אך מתי מספר מסופרינו התעלו מעל ההווה, ויפקחו עיניהם לראות את העתיד, ולהתבונן מה יקרה את עמנו ואחרית הימים. ויבהלו בראותם מה נורא מצב עמנו עתה, ומה נוראה הסכנה המרחפת על פניו. ויצאו להילחם את הדעות הנשחטות, אשר בשם ההשכלה תתגולנה, ואשר כקוץ מכאיב וכיסלון ממאיר הנה לעמנו. אך דבריהם לא מצאו למו כמעט כל הד בספרותנו, אשר תוסיף לאחוז דרכה. אם הפרזתי מעט על המידה בדבריי אלה, אז אבקש סליחה מסופרינו ומספרותנו. אך אחשוב כי בכלל הצדק איתי. הן רבות ידברו בדבר שאלת היהודים בספרותנו עתה. אלה יאמרו כי בהאחז העברים ברוסיה ובעובדם את אדמתה, אז מאושרת תהיה היהדות כולה. ואלה יחוו דעה כי אך בהיווסד בתי ספר לרבנים, כל זאת ברוסיה, אז יכלו כל נגע ופגע מעמנו. ואלה יקראו בכל, הפילו את הקיר המבדיל ביניכם ובין אחיכם הרוסים, ואז תעלה רפואה שלמה למכתכם. מה רבו הרופאים, מה רבו הרפואות, ומה מעט התועלת אשר תצא מכל אלה? מה נוראה המכה הטריה אשר תישאר בגביית לאומנו בהרפאו בכמו אלה? אמנם לא תראו כי גם מבלי עזרת הספרות כבר נפל הקיר, ומאומה לא תבדיל עוד בין צעירי עמנו ואחיהם הרוסים? האמנם בהפוך 10,000 מבני עמנו לאיכרים רוסים, והמה וצאצאיהם אחריהם לא ישובו עוד לדרכי לאומנו, האם בזאת יושך הלאום כולו? האמנם לא תראו כי תחת חפציכם להיטיב את היהדות, תדקו את נפשה. תחת היטיב גאה תפזרו מלח על פצעיה. תחת חזק אחדותה תיקווה לרסיסים. מדוע לא נתרומם ולא נשלח מבטנו אל העתיד? מדוע הננו חובקים ידינו בצלחת לבלתי עשות דבר אשר יהא כמקור נאמן לתשועת העם כולו? לשווא יהיה כל עמלנו כל עוד לא ניתן מרכז ללאומות, מרכז אשר ימשוך ויקרב אליו כל אישי הגבייה הזאת. לשווא כל עמל סופרנו להחיות את השפה, אם כל העם כולו יוותר בארצות פזורות, בין העמים המדברים שפות שונות. לשווא יהיה כל עמלנו, כי הוא לא יצלח להכחידנו מתחת השמיים. לשווא. הן אמנם עד עתה נותר עמנו בחוזקו ותוקפו. כל גלי ומשברי המקרים שעברו עליו, הצרות הרבות אשר מצאוהו, האש, המים והחרב אשר שטפוהו, הם לא עצרו כוח לחלותינו מעל פני האדמה. אך מה נתן לנו, ללאומנו, כוח ענק זה? הלא אך דתו השונה מדתי כל העמים, ושנאת העמים לו, ולולי שתי אלה שהיו ללאומנו, כבר חדל ישראל מהיות גוי, כאשר תמו עמים רבים, אשר שמם נשאר רק בספרי הקורות. ואתה, כזאת, כן גם האחרת, לא תעצור נעוד כוח לשוחח על לאומותינו, אשר נשארה כעיר פרוצה אין חומה, ואם רק נחפוץ כי שם ישראל לא יימחה מעל פני האדמה, כי אז עלינו לעשות דבר אשר יהיה כמרכז לכל עמנו כולו, כלב בגבייה אשר ממנו יזרום הדם באורכי גביית הלאום, וייתן חיים לו. והדבר הזה הוא יישוב ארץ ישראל. לא חדש הוא הרעיון הזה, ולא לגלות חדשות ונצורות באתי במאמרי הפעם.
כבר ראו חכמי התלמוד כי אך בזאת תשועת ישראל, כי רק בהאחז העם מעט מעט בהארץ אשר גורש ממנה, רק בעשותו זאת תרפה מכתו בימים יבואו. ויגזרו אומר, הדר בחוץ לארץ דומה כמו שאין לו אלה. ישראלים בחוץ לארץ עובדי עבודה זרה בטבורה הם, ועוד מאמרים רבים כאלה המפוזרים בכל התלמוד. ויקבו כי במאמריהם אלה ישיבו לב בנים אל אם יולדתם, כי ידעו חכמינו רוח העם אשר אליו ידברו, ויבינו כי רק במושכם את הרעיון הזה בצבע הדת ורוחה יפיחו בקרבו, רק אז ימצא לו הרעיון מהלכים בין בני עמנו. ובאמת היה לאל יד המאמרים האלה להשיב את עמנו לאט לאט לארצו, לולא חזקה יד הקורות הנוראות אשר עבו על הארץ העזובה הזאת במשך אלפי שני גלותינו. לולא הפכה את הארץ אשר ארץ זבת חלב ודבש הייתה לפנים, לארץ משקלת בעיני יושבי אירופה. לולי שטה גם האגדה ברוב הווליה נוספות לספר כי גם אוף השמיים לא יעיז לעופף בסביבות הירדן מארס האוויר אשר שם. אך כל החלומות וההבלים האלה אפו, הלכו למו, לאור המדע אשר הפיצו כל התרים החדשים את הארץ הקדושה, בהרותם לדעת כי כאז כן גם אתה, אחרי אשר הייתה שוממה כאלפיים שנה, ארץ ברוכה הארץ הזאת, ארץ אשר לא במסכנות נאכל בלחם, ארץ פוריה אשר חוננה מעת הטבע בכל הוד והדר מרהיבי עין ומרחיבי לב, ארץ אשר אך ידיים עמלות תחסרנה בה. ולולא זאת, כי אז הייתה המאושרה בארצות, עיין בספרי הנושאים הצרפתים כגרן, לימן, סולסי וכולי, והנושאים האנגלים והאשכנזים החדשים, כה יעידו ויגידו כל הנושאים פה אחד. ועתה באה העת גם לנו העברים לעשות ולפעול למען הדבר הגדול הזה. אך הלא הוא אשר אמרתי, בכל עת הלכו החיים לפני הספרות ויעבירוה, וגם ביחוס אל השאלה הזאת כנים דבריי, ולא חטאתי נגד הספרות. כבר עמדו חברות אחדות אשר מטרתם היא יישוב ארץ ישראל, גם חברתנו המעוללה, חברת תקיח, גם היא יסדה בסביבות העיר יפו בית ספר לעבודת האדמה ומושבה בשם מקווה ישראל. גם אדוננו משה מונטיפיורי, אשר כל בני עמנו יעריצו ויקדישו את שמו, גם אדוננו משה רבות עשה בדבר הזה, ועוד ידו נטויה לעשות, מבלי שום לב לעת זקנתו. אך כל אלה לא עשו תושייה ותולדות כל מפעליהם ומעשיהם יחד, אך קלות הערך הנה, אשר אין לאל ידיהן לרפא את מכת עמנו, ולהעלות ארוחה לו. ומדוע? האם לא באמונה עשו גדולינו אלה את מעשיהם? האם חמלו על כספם וכוחם הדרושים להדבר הזה? אך לא, לא בהם האשם אם קצרו ידי אנשים אחדים להוציא לפועל דבר גדול כזה הנוגע להעם כולו. אם זה האחרון יוותר במנוחתו ולא ייתן גם הוא יד לפועל האנשים אשר התנדבו לעשות למענו, קצרו ידי האנשים אחדים לעשות כדבר הזה, לו גם יגדל עושרם עד מאוד. ולכן ממליצים נחוצים להם, ממליצים ביניהם ובין העם, ממליצים אשר יסבירו להעם את חפץ הפועלים, אשר יאירו את רוחו לבוא לעזרת הדבר ההוא. וזאת הלא היא תעודת הספרות והסופרים. ומדוע אפוא תחשה ספרותנו? ומדוע ישימו סופרינו יד לפה?
מדוע תחפוץ הספרות לגהות מזור איבר אחד מכל הגבייה כולה, בעת אשר עלינו לרפאותה בליבה? הן רבים מפני עמנו ברוסיה יחפצו עתה להקדיש חייהם לעבודת האדמה. רבים חיכו כי תקנה חברת קיח קרקעות ברוסיה, ותחלק להם לעובדם ולשומרם. והאומנם, אך אדמת ארץ רוסיה תמתק לכל העם? האומנם טובה הארץ שם מאדמת ארץ ישראל, אשר תוכל להעניק את עובדיה מפריה בשפע רב? ומדוע אם כן לא תאיר הספרות את ליבות בני עמנו כולם לחזק בחספם ובכוחם את החברות אשר כבר תימצאנה, או לייסד חברות חדשות למטרה הזאת? נייסד חברה כזאת אשר תהיה כסניף להחברה הגדולה חברת קיח, אשר מטרתה תהיה לקנות קרקעות בארץ ישראל וכל הדברים הנחוצים לחיי עבודת האדמה. לחלק את הקרקעות האלה לבני עמנו היושבים כבר שמה, או לאלה מחוץ לארץ אשר יחפצו ללכת שמה. לתת להם הכסף הנחוץ אם אין ידם משגת לעשות דרכם בחספם לבד. ועל הספרות לישא וליתן בהשאלה הזאת, איך ומה נעשה להפיץ הדעה הזאת בכל העם? לתת חשבון נאמן בכל שבוע ושבוע, או בכל חודש וחודש, להראות לפני העם מה עשתה החברה במשך הזמן הזה, וכולי וכולי. אם עשו נעשה הדבר, ויכולנו עמוד, ותשועת ישראל מהרה תצמח. ארץ ישראל תהיה המרכז להעם כולו, וגם אלה אשר יהיו בחול ידעו כי עמם בארצו ישב, כי שפה וספרות לו שמה. גם הספרות תעשה חיל, סופרים רבים יוולדו להספרות, יען שמה תהיה ביד הספרות להעניק את עובדיה, ולהיות לאומנות בידם כספרות כל עם ועם. אז אך תחדש ספרותנו נאוריה, יען סופריה לא אך מאהבה יעבדוה, כי אם על מנת לקבל פרס, ולא יהיו נאלצים לכתוב בשעה שאינה לא יום ולא לילה, כאשר יעשו עתה, כי ניטל עליהם לעבוד למען מצוא מחייתם, יען סופרינו עתה לא יראו ברכה בעמל ידיהם. וחוכמת ישראל גם היא תשגה, ותעשה פרי, ותפרח כאזרח רענן בארצה, והייתה לברכה לכל העם. בזאת תשועת כל העם ואושר לאומותינו. סוף החלק השני של המאמר שאלה לא הטה, מאת אליעזר בן יהודה.